יואב. כאן זה צמחי ביצה, שרחים של ביצות. כן. שאספתי באפסטייט ניו יורק. כאן יש הוסטות שעכשיו מלבלבות, יוצאות כן. שלהם. כן. וכל מה שאנחנו רואים עכשיו מצומצם לשטח הזה, הולך לפוס נפח, זה יגיע עד כאן. אוקיי. צריך להפריד, להפריד את העציצים, כי כל אחד מהם, מה שעכשיו ככה, תופס נפח שעלים יוצאים ככה. והכל, יש לי פה לפחות... שישה זנים של הוסטה, אם אני לא טועה, וארבעה זנים של שרחים. אתה אוהב את זה? מת על זה. מת על זה. כמה שעות ביום אתה מקדיש לזה? תלוי באיזה עונה. זה לא כל יום גם, כי אני עובד קשה, אבל אני, בדרך כלל אני בסביבות שעה כל יום אחרי שאני חוזר מהעבודה, 10 דקות בבוקר, לפני שאני יוצא. ואתמול למשל עבדתי 9 שעות עוד. עכשיו כאן, זה גינת התבלינים. כן? איזה תבלינים יש לך? כרגע יש לבנדר, רוזמרין, שני סוגים של זאטר שבלעז קוראים לו אורגנו,